היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לרשת שוטפים עד מיטת. שמי סשה, והיום אנחנו נדבר על איך אפשר להרוויח עוד יותר עם רשת שוטפים שלנו. אנחנו רוצים להכיר לכם את התוסף של עד מיטת בגוגל חום. מה זה אומר ומה בעצם הוא נותן. מה שאתם צריכים לעשות זה להוריד את התוסף ולהתקין. ואז פותחים אתר של מפרסם שאתם רוצים לקדם, ויוצרים קישורים ישר מהאתר הזה דרך התוסף. הוא נותן לכם גישה ל30,000 מפרסמים מכל העולם. ניתן להתחבר לתוכנית ולהתחיל לקדם את המוצרים ללא מתיונות של האתר. גישה לשוק החיצוני. קישורים נוצרים בלחיצה אחת ישר באתר המפרסם. אז בואו נעבור את כל השלבים ביחד, כדי שאתם תבינו ותראו כמה זה נוח, פשוט ומהר, ואיך לעבוד עם זה. מה שאנחנו צריכים לעשות, קודם כל, זה להיכנס לגוגל סטור. אנחנו מחפשים את עד מיטת אקסטנשן, וצריכים להוריד. כאן אנחנו צריכים לאשר את הפעולה שלנו. אוקיי, עכשיו הורדנו את התוסף, ובמידה ואתם כבר נמצאים במערכת של עד מיטת, אז אתם לוחצים על לוגין, ואם לא, אז צריך פשוט להירשם. אז לוחצים על סינג אפ. עכשיו כאן אנחנו שמים שם פרטי, שם משפחה, אימייל, נגיד test@gmail.com, לוגין זה שם משתמש שלכם, של החשבון. אנחנו גם ממליצים לסמן את זה שאתם מסכימים לקבל מיילים, כדי לא לפספס את כל הדברים חשובים, כמו חדשות ברשת או מידע על שינויים. אוקיי, אז עכשיו שמים וי וממשיכים. יופי, מעולה. ברוכים הבאים לעד מיטת. בואו נראה איך זה עובד. למשל, אתם רוצים למצוא, בואו נגיד, מחשב נייד. אז אתם רשמים כאן מחשב נייד. יופי. מה שבעצם אתם רואים זה סימן AD, שזה עד מיטת לייט. אתם רואים שאייבורי, אייבורי זה חנות אלקטרוני, היא כן עובדת עם רשת שותפים שלנו. אוקיי, עכשיו נכנסנו לחנות אייבורי. בואו נראה איזשהו מחשב. עכשיו אנחנו רואים את המחשב, ובואו נגיד שאהבתם אותו ואתם רוצים לקדם אותו, לא משנה איפה, באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, אתם עושים סקירת מחשב ושמים קישור למטה, זה כבר לא משנה. אנחנו הולכים לעד מיטת אקסטנשן, ומה בעצם אנחנו רואים עכשיו? את הקישור. זה כבר קישור שלכם. אנחנו רואים מה החשבון ממוצע של לקוחות שקונים באתר הזה. אחר כך אנחנו רואים מה הרווח ממוצע שניתן להרוויח. אחרי זה שרואים כאן 100%, שזה מעולה, זה כמה אחוז של מכירות מפרסם מאשר. ואחרון, 33 ימים. זה כמה מפרסם, כמה ימים צריך מפרסם כדי לאשר את העסקה. SAID זה בעצם סימן, שם שאנחנו נותנים למוצר, כדי לדעת איזה מכל המוצרים שאתם מפרסמים, שאתם מקדמים, איזה מוצר הכי מבוקש. לא צריך לפתוח אתר כדי להרוויח כסף, כן? אתם יכולים לעשות את זה גם דרך טלגרם, וואטסאפ, מסנג'ר. בוא נגיד שאני שולחת את הלינק לאחד מהחברים שלי. אוקיי, יש. עכשיו אנחנו לוחצים על הקישור הזה ועוברים ל... יופי, מעולה.
עכשיו אנחנו רואים שהגענו לחנות אייבורי, למוצר שבדיוק מה שרצינו לקדם. ועכשיו אם לקוח קונה את המוצר, אתם מקבלים על זה עמלה. גם בתוסף הזה ניתן לראות את כל הסטטיסטיקה שלכם ודינמיקה של מחירות. אז אנחנו הולכים ל-Reports, לוחצים עליו, רואים כאן שעכשיו אין שם שום דבר, כי רק פתחנו את את החשבון ועדיין לא עשינו כלום. ואם נגיד ויש לנו כבר מחירות או קליקים, אנחנו רוצים לראות מה בעצם, מה קורה בחשבון שלנו, אז אנחנו לוחצים על Detailed Reports ועוברים לחשבון שלנו במערכת של אדמיטאט. אם אתם רוצים לראות כמה מחירות, כמה קליקים היו באיזושהי תקופה, אז אתם הולכים לכאן ויכולים לבחור אפילו יום אחד, יומיים, שבוע, לפני חודש, חודשיים או אפילו שנה. עכשיו אני רוצה גם להראות לכם איזה עוד אפשרות נוספת יש בתוסף הזה. במקרה ואתם לא נמצאים במערכת שלנו, או שנמצאים אבל לא מחוברים לתוכנית שוטפים הזו, אבל אתם רוצים לקחת את המוצר, אהבתם את האתר, רוצים לנסות איך זה יעבוד, אז אתם לוקחים קישור של לייט. אבל במידה ואתם כבר עובדים עם, לדוגמה אייבורי, כבר עובדים עם תוכנית שוטפים הזו, אז יש לכם אפשרות לקחת את הלינק של פרו. אז עכשיו אתם רואים כמה זה נוח וכמה זה פשוט להשתמש בתוסף הזה, וגם לא משנה אם אתם כבר מחוברים לרשת שוטפים שלנו, או שאתם רק מתחילים ורוצים לנסות איך זה עובד, איך עובד כל אתר, כל חנות, יש לכם אפשרות בכל מקרה להשתמש בתוסף הזה ולהרוויח כסף. יש לנו עוד הרבה כלים שבקלות עוזרים למשווק להרוויח ולהתקדם, אבל נדבר עליהם פעם הבאה. תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם יום מקסים ונפלא. ביי ביי!